בטקס החופה. שהחייתני וקיימתני והגיעתני לזמן הזה, וזכיתני ביום הזה לבוא בברית הנישואים עם זיווגי אשר הכנת לי. אבינו שבשמיים, אני גילת בת מלכה, אני ניצבת לפניך היום מוכנה להינשא לחיים בן שולה בקדושה ובטהרה, אני בחופה וקידושים בשבע ברכות. עת מוכלים כל העוונות, הרי אני מתחרטת חרטה גמורה על כל מה שעשיתי נגד עצתך הטובה ועל כל מה שקיצרתי בעבודתך. יהי רצון מלפניך שתמלא ברחמים עלינו בשעה קדושה זו, ותזכנו להקים בית נאמן בקדושה ובטהרה לעבודתך, בניין עדי עד, ותרבה אהבה, אחווה, שלום, רעות ואחדות בינינו, ותזכנו לחיים ארוכים ומאושרים, חיים של טובה וברכה, חיים של עושר וכבוד. הנני מתפללת לפניך שתיתן לי את האיש שאני נכנסת לחופה עמו בסימן טוב ובמזל טוב לאורך ימים ושנות חיים, ותזכנו למצוא חן וחסד ורחמים בעיניך ובעיני כל רואינו, ותתמיד בריאותנו ותשמרנו מכל דבר רע, ותבטל ותמתיק כל הדינים מעלינו ומעל כל עמך ישראל בגשמיות וברוחניות, ותזכנו לזרע קודש בר קיימא, ותשלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידינו, ותיטע בליבנו אהבתך ויראתך לעשות רצונך ולהבטיחך בלבב שלם, ותזכנו להיות בשמחה כל חיינו, ותברכנו ברכה שלמה כדבר שנאמר, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. חנן ועמני ושמע תפילתי, כי אתה שומע תפילת כל פה. אמן כן יהי רצון. עושה שמיים בארץ
טוב לכל האורחים העיקריים הנפלאים, כפיים לחיים וגליל. אני רוצה לשתף אתכם היום, סליחה, חיים וגילת ולא חיים וגלית, צודקת. שלא יחשבו שהתחתן עם מישהי אחרת, חס ושלום, חס ושלום. הכל התחיל בגלל סוכריה מקל. שנתיים שהם יחד, ולא משעמם להם לרגע. הימים הם 2013 וזה קורה ב-26 לאוקטובר, כן? 26 לאוקטובר, בדיוק היום לפני שנתיים. וכן נפגשות במסיבה תל אביבית סגורה. היא מוקפת בחברים, לחיים בלי עומר ודברים, עוזר אומץ, ומתחיל איתה ליד כולם. החיוך שלה משך אותו, כמו דבורה לדבש. רבותיי, הקליק נוצר במיידית. הם מוצאים את עצמם שקועים בשיחת כלילה אל תוך הלילה. באותו ערב נפל דבר. השחר הפציע, הבוקר העיר, ואיתו סיפור חדש באוויר.